עם סיום המבצע בבית החולים שיפא, לוחמי אוגדה 162 שבו להגנה בצפון הרצועה. שבעה אזרחים זרים נהרגו בתקיפה של חיל האוויר במרכז הרצועה לאחר שהם עצמם בחרו לפעול במקום. ירושלים בוושינגטון דנות על התמרון ברפיח. ישראל מתכוננת לעלטה במקרה של הסלמה מלאה בחזית הצפונית ובדמשק חוסל אחד מבכירי כוח קודס שמי הוא רמי מהערוץ לאומנות, ובסרטון זה נזכור את היום ה-179 למערכה על ישראל. ביום ראשון חמאס תקף באש מרגמות את הלוחמים דרום-מערבה לשכונת תל אל-הווא. מאז ה-24 במרץ הם תקפו כל יום באותה שכונה. ביממה האחרונה חיל האוויר תקף 25 מטרות בכל רחבי הרצועה, בהם מחסני אמל"ח לא היו דיווחים חדשים על היתקלויות בצפון או במרכז הרצועה ולא היו שיגורים לשטח ישראל. במרחב ח'אן יונס שלוש החטיבות הלוחמות במסגרת אוגדה 98 חיסלו מספר מחבלים ואיתרו אמל"ח כחלק מהמאמץ המתמשך שלהן לטהר את המרחב. התקיימה פגישה מקוונת בין ראש המל"ל הישראלי צחי הנגבי, השר לעניינים אסטרטגיים רון דרמר לבין היועץ לביטחון לאומי ג'ק סליבן ומזכיר המדינה בלינקן בדבר חלופה לתמרון ברפיח. האמריקאים הביעו תמיכה בהשמדת חמאס באותה עיר. פורסם כי במסגרת המסע ומתן המתנהל בקהיר, ישראל הביעה נכונות לחזרת אלפיים עקורים ביום לצפון הרצועה ועד שישים אלף בחודש גברים בגיל לחימה לא יוכלו לשוב ואלו שכן שווים ישוכנו באוהלים מחוץ לעיר ולא בעיר עצמה או ברחבי מטרופולין עזה. חמאס טוען כי עצר עשרה חמושים של הרשות הפלסטינאית שנכנסו בסיוע ישראל כדי לארגן את המנהל האזרחי החדש וחלוקת המזון והוא מאיים לא לשתף פעולה עם ישראל מניין הערבים המחוסלים ברצועה עלה ל-32,600 ופצועים ל-75,000. בעיר דיר אל-בלח חיל האוויר תקף את אחת ממטרות הטרור. בהתקפה נהרגו שבעה אזרחים זרים שפעלו במקום לצרכים הומניטריים מטעם ארגון WCK. האחריות על מותם נופלת על חמאס ועל אותם אזרחים שבחרו לפעול באזור מלחמה בסמיכות לאזור שממנו חמאס משתמש באזרחים כמגן אנושי. ביהודה ושומרון הייתה אתמול התנגשות אלימה אחת בלבד בטול כרם עם חילופי אש והשלכת מטעני חבלה על ידי מחבלי חללי אל-אקצא. הלילה נעצרו בגזרה 22 מבוקשים. מתחילת המערכה נעצרו 3,700 מבוקשים, בהם 1,600 פעילי חמאס. בחזית הצפונית חיזבאללה תקף אתמול חמש פעמים. כלי טיס חשוד שטס לישראל משטח סוריה יורט ונפל ברמת הגולן. דובר צה"ל הגרי אמר שפגיעת הכטב"ם אתמול בבסיס חיל הים באילת הייתה שיגור של מיליציה שיעית מעיראק. הרמטכ"ל קיים הערכת מצב בצפון ואישר תוכניות מבצעיות ואימונים נוספים ראש רשות החירום הלאומית יורם לרדו הציג תסריט בפני תעשיינים בצפון הארץ. לרדו אמר שהם הכינו מלאים בהיקף של שני מיליארד ש"ח, מזון, מים, ציוד רפואי וכדומה, בשביל אזורים שיהיו משותקים עם פרוץ מלחמה בצפון. חיזבאללה עלו לירות 5,000 רקטות ביום, לפגוע בספינות שמגיעות לנמל חיפה ולמנוע כל שיט נוסף לישראל, לסכן ולשתק את אסדות הגז שאחראיות ללפחות ל-70% מייצור החשמל בישראל, ולהביא למצב של עלטה לימים רבים. ברוב הארץ החשמל ישותק ל-4-6 שעות ביום, לא כולל את הפגיעה הכלכלית בשל ירידה ממושכת למקלטים של רוב אזרחי המדינה. בדמשק בוצעה התקפה אווירית נגד השגרירות האיראנית לפחות 11 נהרגו בהם גנרל בכיר במשמרות המהפכה וכוח קודס האיראני הוא מוחמד רזה זאהדי זאהדי היה אחראי לארגון פעילות כוח קודס והובלת ציר ההתנגדות בסוריה, לבנון, ירדן ויהודה ושומרון מדובר בחיסול איכותי ועליית מדרגה במב"ם שכן זו התקיפה השלישית בסוריה בשבוע האחרון שבה מחוסלים אנשי משמורות המהפכה הפעם בשגרירות מקום שנחשב בעל מקלט מדיני ואסור לתקיפה ישנה כוננות בשגרירויות ישראליות ברחבי העולם מפני תגובת נגד איראנית שעלולה להגיע בסביבות החמישה באפריל עם יום קוץ ירושלים האיראני איראן מנסה להשתמש במערכה הנוכחית בעזה כגורם מאיץ להתבססותה בסוריה, ישראל מצידה לא מתפשרת על מניעת אותה התבססות. שר החוץ האיראני אבדולאי האן נפגש עם מנהיג הג'יהאד האסלאמי בטהרן ושיבח אותו על ההתנגדות לישראל. הוא שיבח את כל פלגי הטרור על מאבקם ועל הנוכחות כרגע בטהרן לקראת יום קודס הנשיא האיראני ראיסי שוחח טלפונית עם נשיא טורקיה ארדואן ודיבר על הצורך ליצור התנגדות של כל המדינות המוסלמיות לישראל. בכל אופן, הקרבות ממשיכים. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על היום המאה ה-79 למערכה על ישראל. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.